בית המקדש ועד ימינו. פרופסור רוניקסון, בבקשה. שלום, שלום. את הדברים שלי אפשר לתפוס ב-20 דקות, בסדר? הפציזם נמצא... הפציזם נמצא בקצה הרצף. הפציזם נתפס, ובצדק גמור, האויב האולטימטיבי של היהדות. יהודי ונאצי לא יכולים לחיות בכפיפה אחת, אפילו לא בכפיפה יהודית. אם היה עכשיו נכנס איזשהו נאו-נאצי למקום הזה, לא הייתי מזיק את המשטרה. כמה שאני באיזושהי רפיפות פיזית, הייתי משסה אותו כשסה אגדי. אין דבר כזה, לא הולך ביחד. השאלה היא, האם זה מוצדק? תראו, לרוע יש הרבה פלטפורמות. הרוצח הראשון קין לא הרג את אחיו, לא הרג את הבל בגלל שהוא לא היה אחיו, אלא בגלל שהוא כן היה אחיו. הוא לא הרג אותו בגלל שהם לא היו מאותו דם, מאותם גנים, אלא דווקא בגלל שכן. החמאס שמילא את הארץ, הוא לא היה חמאס של נאצים נגד גזעים איכותיים, הוא היה חמאס של כל בכל. החומס חמאס, הרשות ניתנה לחמוס, והחמאס הזה היה חמאס טוטלי בלי שום הסבר. הרוע, הוא ישב בצורה, איך אומרים, הרוע היה ממוגן ללא צורך באיזושהי מעטפת אידיאולוגית שתגבה אותו. גם נגד הפתח. יש עוד נקודת תורפה שאולי מעוררת תהייה, האם בכלל צריך להתאמץ במאבק נגד הנאצים, מפני שהבסיס התיאורטי של הגזענות הנאצית, העליבה הנביא הגדול של הדוקטורינה הנאצית, אלפרד רוזנברג, אני מתלבט עד לרגע זה ממש, האם להגיד שם רשעים ירכב או יימח שמו וזכרו, שאולי אפשר להסתפק בשניהם, כן. אז, אבל זה, בסופו של דבר, הבסיס התיאורטי, במיוחד על רקע של אומה שחיבבה את הפילוסופיה והתרבות וכו' וכו' וכו', הבסיס התיאורטי הוא כל כך דל ועלוב. כמה אנשים רציניים בגרמניה, באמת האמינו שבשטויות של רוזנברג יש איזשהו ממש איומי. ובכל זאת, הגזענות קיימת. ותחת דגלה, אנשים רציניים ביותר, שכלל וכלל לא האמינו בה ברצינות, אז יצאו לשפוך דמים, בתוכם דמי אבותינו ודמי... עם ישראל. ונשאלת השאלה, האם במקורות היהודיים יש איזשהו בסיס למאבק התיאורטי, שגם אם הוא לא מוצדק אולי מבחינה פילוסופית, אבל מה לעשות, העולם לא מתנהל רק על בסיס עקרונות פילוסופיים, אלא יש גם מציאות שיש לה כללים אחרים. אז התשובה לכך היא פשוטה מאוד. אנחנו מאמינים בעולם אחד שיסודו בדם אחד שנברא על ידי אל אחד. המונותאיזם מחייב על פי הגדרה שהאנושות תהיה אחידה מבחינה מוסרית, מבחינה אתית, והדבר הזה הוא בסיס לשלילת כל גזענות שבעולם. הלוואי וכולם היו מקבלים את זה, היו הרבה צרות נמנעות. אבל יש לזה גם עומק מסוים, והעומק הזה אני מבקש טיפה לחפור כדי להגיע בו, וכאמור אני אעשה את זה בצורה קצרה שניתן. חז"ל, משיקולים שלא כאן המקום לעמוד עליהם, נטו להגדיר כללים
בסיסיים שלכאורה יש להם עדיפות על דברים אחרים שלהם, על אמירות אחרות, כלל גדול. זה קצת, הייתי אומר, מנוגד לאותה תחושה ששזורה כפות השני בדברי חז"ל, שלכל אות יש אותה חשיבות. שכל מה שכתוב בתורה מקבל את אותה חשיבות מעצם כתיבתו בתורה. אבל יש דברים שאם אנחנו רוצים לפתח איזושהי משנה חינוכית, אז מוכרחים להגדיר אותם בכלל גדול. והוויכוח, מה עשית עכשיו? והוויכוח על מהו הכלל הגדול שאמור להנחות את המוסר היהודי בביטוייו אלה, בביטוייו שקשורים לנושא דידן, לנושא שלנו, הדיון הזה, מהו הכלל הגדול, מה טיבו של הכלל הגדול, הוא בעל חשיבות מעניינת במיוחד. אז מאמר מאוד ידוע של חז"ל, בן עזאי אומר, זה ספר תולדות אדם. לקח את הפסוק הראשון של פרק ה' בספר בראשית, שהוא ספר תולדות אדם, והפך אותו לכלל גדול, את כל מה שמשתמע ממנו, ואתם מבינים ודאי מה הקשר לעניין שלנו. זה כלל גדול בתורה. רבי עקיבא אומר, זה מוכר מאוד, ואהבת לרעך כמוך. כלומר, יש פה שני כללים ששניהם מתייחסים לבני אדם, שמתייחסים לא למונותאיזם המופשט ולהשלכותיו ההגותיות, אלא מתייחסים ממש לבני אדם. זה ספר תולדות אדם. בני אדם, כשאתה מתייחס אליהם בקבוצה, אז הם מאותה שושלת בדיוק, וזה לכאורה הביטוי האנטי-גזעני שאליו אנחנו יחלים, והביטוי השני הוא אהבת לרעך כמוך. ושני כללים יפים מאוד, למה לא לאמץ בעצם את שניהם? נאמץ את שניהם. אבל עובדה היא שבתוך המקורות הרבים שמעלים את שני הכללים הללו, יש איזשהו דיון סמוי מי עדיף. מי הוא הכלל הגדול באמת, הכלל שאותו ראוי לדרג ככלל מוביל. אני ממשיך וקורא, וממשיך שם אותו מקור שאני בטח בראשית רבה עכשיו, אומר כך, שלא תאמר, הואיל ונתבזיתי, התבזה חברי עמי. הואיל ונתקללתי, התקלל גם חברי עמי. אמר רבי תנחומא, אם עשית כן, דע לפני מי אתה מבזה, משום שבדמות אלוהים עשה אותו. זה בעצם טיעון להעדפת הכלל של בן עזאי. הכלל הוא, שהוא הכלל הגדול באמת. מדוע? משהאמירה, ואהבת לרעך כמוך, שאומרים, הנבואה היא עלינו, אבל האמירה הזאת יוצרת איזה ממד של שוויוניות. את השוויוניות אפשר להוביל, שוב אני מדבר פה מבחינת תפיסת השפה, כל שוויוניות אפשר להוביל אותה לחיוב, אפשר להוביל אותה גם לשלילה. אני יכול לבוא ולהגיד, אני מסכים לשוויוניות, אבל אם אני התבזיתי, אם מישהו פגע בי, אז אני רוצה שוויוניות. אז גם הסביבה צריכה להתבזות גם, שנהיה כולנו באותה סירה, שנוכל כולנו באותה צלחת. אומר כאן מי שכתב את הסיפה של המאמר הזה, שהכלל של בן עזאי עדיף, מדוע? מפני שביזוי האדם הוא לא רק ביזוי שלך, הוא ביזוי, אני עובר לאותו ספר תולדות האדם, לאותה שושלת יוחסין שמגיעה אחורה ואחורה ואחורה עד בריאת האדם, הוא ביזוי של צלם אלוהים. זאת אמירה מועדפת מבחינת עוצמתה המוסרית על האמירה, שוב, עדיין אלינו, של ואהבת לרעך כמוך. העניין הזה עורר באמת הרבה מאוד דיונים פנימיים, פולמוסים ומה לא, ואני מבקש ברגע זה להתייחס לביאור המאוד יפה, אם כבר מעלים את מורשת אירופה, יהדות אירופה שנעלמה, אז נגיד מילה בשם המלבין, איך הוא התייחס לעניין הזה. וזה קטע ארוך, אני לא רוצה לקרוא אותו, יש בו, לא, יש בו נגיעות פילוסופיות שאותן אני בקצרה ארצה לומר. אז הוא אומר כך, שהביטוי ואהבת לרעך כמוך זה באמת חתירה לשוויון. והמקסימום שאפשר להגיע עם ואהבת לרעך כמוך זה להשוות ביני לבינך. זה מגמה מעולה, זה בסדר.
בתנאי שלא, שזה לא יתהפך ואני מתבזאתי, אתה תתבזה. אני קורא שורות ספורות, ממש שורות ספורות. הוא כבר באירוע פילוסופים, ותכף נראה מי זה בדיוק הפילוסופים האלה, שהחוק הראשי, שהוא שורש לחוכמת המידות, יש תורת המידות בפילוסופיה. מסתבר שמלמי מכיר אותה. אז אמרו הפילוסופים, הוא מדבר פילוסופים ג'ון רבים בצורה כללית, אבל הוא מתכוון לפילוסוף מאוד מאוד מסוים, חלק מבודאי מנחשי. אז החוק הראשי הוא שלחוכמת המידות שירצה שכל מה שיעשה יהיה חוק כולל. אנחנו לא עובדים פה על מקרים פרטניים, אין מוסר פרטי, אין דבר כזה מוסר פרטי. אין דבר כזה שאני מרביץ לך לא רצינות, ומחליט שלך אני מרביץ לך לא. אתה צריך להחליט על איזשהו חוק כללי שינחה, אומר אותו, אותם פילוסופים, שהמוסר צריך להיות כללי, החוק צריך להיות כללי, ולא מורכב ממקרים פרטיים. בסוגריים, האם זה באמת ביהדות כך כן או לא, דיון מעניין לא מורכב עכשיו. והוא אומר, אחר כך ממשיך מלבי, מלבי, כן? פרשן יהודי. ידע פילוסופיה, הוא אומר, הדבר הזה הוא לגמרי לא רע, זה טוב שיהיה חוק אחיד לכולם, אבל עדיין, החוק הזה הוא חשוד בפגם מהותי שמובנה בו, ומה הוא? כי לפי זה יעשה הכל בסיבת תועלת עצמו, אני רוצה שיהיה לך טוב, ואני רוצה שיהיה לך טוב, ואני באמת רוצה שלכולכם יהיה טוב, למה? בגלל שאני רוצה, בעומק העניין, שגם לי יהיה טוב. וזה בסדר, זה בסדר. מה, אם יש טוב לכולם, אם טוב, אם לכולם טוב, מה, אני מזופיס, אז למה שזה, למה שיהיה לי רע? זה בסדר. אבל הוא אומר, מבחינה מוסרית בורה, הדבר הזה, הוא, יש בו איזושהי מכשלה בסיסית, ושבסופו של דבר לא ייתכן שגלגלי המוסר ינו בגלל עניין תועלתני. זה דבר ש... זה מפליע, זה מקלקל. ובנקודה הזאת הוא מזכיר שהיה אחד מחכמנו שהוא היה מתנגד לא של ספק להגדיר את עצמו כפילוסוף, והוא אמר שמה ש... אני מתרגם את זה כמובן לעברית, מה ששנוא עליך, תעשה לחברך. אבל החכם שלנו, שאמר את הדברים האלה, אז הוא חי בתוך השקפת עולם כוללת של חז"ל. ובחז"ל לא נאמרו רק דברים מסוג החוק הכללי הזה, שרוצה מוסר אחד לכולם, אלא בעולם שלנו תלו בעיקרון הכללי הזה של מוסר אחד לכולם, גם איזשהו הסבר, למה מוסר אחד לכולם? בגלל שכולנו מאותו שורש, בגלל בן עזאי. בגלל שבן עזאי אומר, זה ספר תולדות אדם, אם אנחנו מפירים את השוויון הזה של ואהבת לרעך כמוך, שימו לב, זה דבר מאוד מעניין, אנחנו רגילים לואהבת לרעך כמוך בקונוטציה יהודית, אבל האמת שבדיונים האלה, אז ואהבת לרעך כמוך יוצא קצת, כללי כזה, גם כלפי, איך נגיד זה בעדינות, מי שלא כמובן, להתגבי מי שלא, כן, נכנס לבריתו של אברהם אבינו. אני אומר שמה שאמר אותו חכם הלל הזקן, הכוונה כמובן, שמה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך, זה מגובה עם עיקרון חזק יותר של ייחוסנו לדמות האל, ככה כתוב, מה אני יכול לעשות, בצלם אלוהים ברא אותו. ולכן המבזה אותי, אז הוא לא רק דואג לפגוע בי, אלא הוא פוגע גם בקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. אני אקרא את המשפטים היפים שלו, שיצטרו לכם מן הסתם איזה שיר מסוים, שכל בני האדם קשורים כגוף אחד, כל בני האדם, כולם, וכולם נבראו בצלם אלוקים, להשלים הצלם ודמות העליון שכולל כל נפשו בני אדם כולם, המילה מנחה פה ללא ספק, כל, כולם, כולנו, שכולם כאיש אחד וגוף אחד המורכב מאיברים שונים, ואז אנחנו יכולים לייצר מערכת מוסרית, לקחת את החכם הזה, את הפילוסוף הזה שאמר, הכוונה כמובן לעמנואל קאנט הגרמני, ולתת לו איזשהו ביסוס נוסף, והאמת, אם רוצים לעשות חסד עם עמנואל קאנט, גם הוא הרגיש
שמשהו בניסוח שלו, של תורת המידות שלו, שמתבסס על איזשהו ציווי קטגורי, המונח הפילוסופי הוא ציווי קטגורי, משהו חסר שם, וגם הוא ציפה למשהו מגבה, משהו מחזק, שייתן איזשהו רוח גבית לעיקרון הזה, שלא יהפוך לעיקרון טכני. העיקרון הזה הוא בצורתו הטכנית, אפרופו, הסתירו פה קודם את חנה לגיונקה וכו', בצורתו הטכנית, הציווי הקטגורי שאומר שהמוסר צריך להיות כללי, ומה שננסח את זה בעברית פשוטה, מה ששנו עליך את הסלך הבכה, הדבר הזה, היתרון של אימנואל קאנט, נוצא לא פחות ולא יותר, ואני לא חושב שזה נעשה בציניות על ידי אדולף אייכמן, עוד פעם, שם רשעים מרכב, הוא בעצם אמר, תראה, אנחנו הנאצים, רצינו ללכת על איזושהי מגמה כוללת, רצינו שהרצון הפרטי יתאחד עם הרצון הכללי, אנחנו מאמינים בתיאוריה, באידיאולוגיה כללית, אין לנו איזשהם מקרים חריגים, אנחנו רק הבנו שבאידיאולוגיה הכללית הזאת צריך להרוג איקס מיליון יהודים. אז בסופו של דבר, העיקרון, הציווי הקטגורי של אימנואל קאנט צריך איזשהו גיבוי מבחוץ, איזשהו גיבוי, איזשהו עיקרון מוסרי, במקרה שלנו זה דתי, שנותן את העוצמה המוסרית לכלל, שיכול להתפרש ככלל טכני, ולפעמים בכל הקום איזה נבל, ולפרש אותו גם לרעה. אז זה מה שעשה, זה מה שעשה בן עזאי, זה בניתוח שלו. הזכרנו את הלל הזקן. הלל הזקן מופיע, מתחיל אפשר לומר, ככה במרפאות, בסוגיה מרתקת שעוסקת בעניין הגירות. הגישה שלו לגבי קליטת גרים, זה ידוע לכל, היא גישה מקרבת, היא גישה שנובעת מתוך אינבטנותו, הוא מוכן לאינבטנותו, הנפה שלו מאפשרת לא רק לא ליצור דמות אדם ראויה, אלא גם לקלוט גרים בצורה קלה ונוחה יחסית, שזה לא רק כולה, אלא זה גם כאילו הוא סומך עליהם, הוא רואה בכל גוי גר פוטנציאלי, ולכן הוא אומר, הדלת פתוחה, אני ניתן לך איזושהי הנחיה, ואתה תמשיך, אני סומך עליך שתמשיך להתקרב ליהדות. זה נובע מתוך אינבטנותו, אבל מאוד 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 מעניין, שזה לא רק האמירות האלה של הלל הזקן, לא נובעות רק מתוך אישיותו המופלאה, האצילית, היכולת שלו להנמיך את עצמו בניגוד לכל פוליטיקאי מצוי, אלא האמירות הללו של הלל יש להם איזשהו בסיס גם תיאורטי. למה אני מתכוון? וזה דבר שלצערי לא כל כך מדברים אליו. אני קורא לכם קטע מאוד מפורסם, ומיד יתברר איך קשור לענייננו. לעולם יהיה אדם עם בטנקי הלל ועל יהיה גם טנקי שמיים. הענווה המפורסמת מדברת, אבל אני רוצה לראות שיש פה גם תיאוריה. מעשה משני פני האדם שהתערבו, אני עובר ללשון שלנו, התערבו, מי יצליח להרגיז את הלל, נכנסו בשעה הכי לא מתאימה, בשעה הכי לא ראויה, באופן הכי מבזה עלי אדמות, וניסו להקמית אותו, הלל מעל הדברים האלה. אז הגיע אליו אחד האנשים האלה בחוצפה שאין לה אח ורע, אני מוכרח לומר, אז אמר לו, הלל, בני, מה אתה מבקש? בני. הלל מקבל כל אדם בסדר פנים יפה, מה אתה מבקש? אמר לו, שאלה יש לי לשאול, שאלה בתרבות היהודית, בתרבות בית המדרש, אין דבר יותר גדול משאלה, אז בבקשה בוא נשמע את השאלה. הלל הבין שזה הולך להיות שאלה ככה מעובדת, אמר לו, מפני מה ראשיהם של בבליים סגלגלות? למה למה ליוצאי בבל, הראשים שלהם הם אליפסים קצת, אמר לו בני, שאלה גדולה שאלת, בני שאין להם חיות טיפות, אין להם ידות טיפות, תופסות את המילות באיזה ברוטליות ועושות לו פאץ' מהסיפה לה באמת, פאץ' מהראש, מפני מה זה ממשיך, הסבלנות האינסופית של ילד, מפני מה עיניהם של תדמוריים טרוטות, העיניים שלהם יש להם צורה מיוחדת, מבנה מיוחד של אנשי תדמור, אז אמר להם בני שחיים בין החולות, הם חיים במקום שיש בו הרוח, השפעת הרוח שסופפת את גרגירי החול
יוצרת, יש לה השפעה הכרחית על הצורה של העין. ממשיך וזה והלל עם הנימוס העין סופי שלו, מפני מרגליהם של הפריטיים רחבות. נורא לא, סליחה, נורא לא נעים לראות אותם. אני יש אנשים עם רגלי צפרדע כאלה, זה ממש זה. מי יודע, מדבר כזה יכולה להתחיל איזושהי גזענות. הלא אנחנו מסתכלים על הדברים האלה. אנחנו שופטים לאדם כי סולם היופי. ומי שלא מאמין, אני אסתכל בהזדמנות זאת על השעה, אבל בכל אינסטגרם הכי בנאלי בעולם, אז מראים את האנשים היפים, יש לנו איזה מדד גופני שאומר מי שווה יותר ומי שווה פחות. ולכן נתן לזה הסבר מאוד פשוט, בגלל שהם חיים בין ביצעי המים. אני לקחתי פה מהרב אדין שטיינזאט, שבכר צדיק לברכה, שבעיניי מייצג פרשן, שמנסה לשלב ידע המסוגים שונים בתוך הפירוש שלו, אז כשהוא מסתכל על השאלות האלה, אז הוא אומר כך, השאלות האלה הם לבחון את ההנוותנות של הלל, הן שאלות חסרות ערך שיש בהן רמזים מרגיזים, כגון הרמז שהלל היה בבלי, אז מסתכלים על צורת הראש שלו. אני בתוך עמדת של קטנות אינסופית חולק על זה. השאלות האלה הן שאלות מאוד מאוד רציניות. השאלות האלה הן המבוא לדיון בענייני הגיור שיבואו אחר כך. ושהדיון בענייני הגיור שיבואו אחר כך, אני אראה עוד מעט, הדיון הזה נשאל לא רק על בטענותו של הלל, הלל מוכן לקבל נוכרי שבא ללמוד את כל היהדות על רגל אחת, הוא מוכן לקבל אותו לא רק בגלל שהוא הלל, בגלל שהוא ענב, אלא בגלל שהוא מאמין שיש חוט מקשר מהותי ביותר בין הגר שנכנס ועומד להיכנס בשערנו לבינינו, וההבדל הזה, ההבדל בינינו הוא הבדל לא מהותי, ואם לגר הזה יש אף ארוך, ואם לגר הזה יש רגליים גדולות, ואם לאדם שבא אלינו ומבקש להצטרף לגורלנו ולמועדון שלנו, אז האדם הזה הוא ראוי, לא רק בגלל שאנחנו ענבים ואנחנו מוכנים לקלוט, אלא בגלל שזה עניין מהותי. הראייה הזאת שכל גוי הוא גר פוטנציאלי, לפעמים זה גר תושב, לפעמים זה גר צדק, לא משנה, אבל הראייה הזאת היא ראייה שהיא מחזקת מאוד את הרעיון הפשוט שאנחנו לא יכולים להיות גזענים. וזה שאנחנו מכבידים על הגרים, אני לא רוצה להיכנס לוויכוח אקטואלי שמתחולל בקרבנו, אני מחשים בוודאי באיזה כיוון אני של המפה אני נמצא, אבל אני אצג פה את הצד של המחמירים דווקא לשם שינוי. המחמיר שאומר, גר, אני עושה לך את כל הצרות, זה לא בגלל הגזענות שלי, אלא להפך, מה שאני דורש מעצמי, אני דורש ממך. כלומר, שוב, מבחינה פילוסופית, קבלת הגר היא טוטלית, ולכן, אם אני דורש מעצמי, תרי"ג מצוות ועוד סעיפיהם ופרטי סעיפיהם, אז אני גם אדרוש ממנו שהוא הולך להיות כמוני. חז"ל לקחו את הקבלה של הגר כקריטריון מובהק, הגיוני מאוד, לזה לשוויון האנושי שעומד בבסיס המאבק נגד הגזענות. זה יש לזה דברים ללא סוף, אני רוצה לגעת בזה העובדה של זה, העובדה ש רשעים מפורסמים, זה הרשעים מפורסמים נראו כדרכם עובר ליהדות, אז מחייבת חשיבה שעד כמה הדבר הזה הוא דבר
הרעיון האנטי-גזעני, כמה הוא בא פה בצורה הקיצונית ביותר. אני אקרא לכם במיעוט הבא. תנו רבנן, נעמן, גר תושב היה. דרך אגב, שדנים בגרים, צריך תמיד להשאיר את החלופה. לא כולם רוצים להיות יהודים באופן מלא, אבל אנחנו מוכנים לקבל גם גר תושב. נעמן היה גר תושב. נעמן זה שנזכר בספר מלכים. נבוזרדן, שהיה רשע מרושע, גר צדק היה. מבני מנה של סנחירב למדו תורה בערבים. ומי הם? שמעיה ואבטליון. הזוג המפורסם, רבותיהם של שמאי והלל. מבני בניו של המן, וכאן אין שום רמז אקטואלי, למדו תורה בבני ברק. ואף מבני, אבל תראו, אבל שוב, חז"ל, במשתי רגליים המציאות. להיטלר, יימח שמו וזכרו השם השם מרכב, לא התברך בבנים. אבל לכאורה, לפי הקריטריונים האלה, אז כמו איזשהו, לא יודע מה, איזשהו, היו כאלה רשעים שבניהם ביקשו להתבייר, אז חז"ל מתפנים עם כסף, זה נורא מעניין לטעמי, אז בני בניו של אותו רשע, כוונה לנבוכדנצר, רצו להתבייר. ביקש הקדוש ברוך הוא, שזה אמת המידה האובייקטיבית, ביקש, אני כבר מסיים, להכניסם תחת כנפי השכינה, אמרו לו מלאכי השרת, שיצגים כל אחר, אנחנו חיים בחברה פלורליסטית, גם כלפי הקדוש ברוך הוא. אמרו לו, מי שבנה, ריבונו של עולם, מי שיחריב את ביתך ושרף את יחפתך, תכניס תחת כנפי השכינה, ויש כאן דיון בעניין הזה, הוא לא סגור עד הסוף, וזה נורא מעניין. אנחנו גם, תראו, צריך לראות, איך אומרים, יש דברים שהם צורמים את העין. אז לא את כולם אנחנו מקבלים בשמחה, אבל הקדוש ברוך הוא דווקא כן היה מקבל. מבחינה הזאת אפילו זרעו, אין בעולם, בעולם היהודי אין מקום לאיזשהו טיפה של גזענות. אנחנו מקבלים את הגר אפילו שהוא מזרע מקולל, מזרע זה, מזרע שהמוטב חוללו, הרסו על הבור. בצורה של דבר, אני אומר כאן ש... הרעיון מוכר, הוא ידוע, אבל חז"ל לקחו אותו באופן מאוד אקסטרימי כזה, לקחו אותו באופן מאוד קיצוני, כדי, לא רק כדי לפתור את בעיית הגרים, אלא כדי להביע אמירה מסוימת בדבר שוויון המהותי של הנבראים בעולם. אני רוצה לסיים בשתי הערות קטנות, קטנטנות, אחת, ליל, שהזכרתי אותו קודם, הוא אמר, מה ששנוא עליך, אל תעשה לך בך. זה בעצם, הלל קדם לעמנואל קאנט בשתיים, שלוש שנים, אבל זה, אני בכל זאת אקרא לזה גיור של הציווי הקטגורי, שמנסה לדבר על עיקרון כללי שמחזיק את הכל. אבל הלל אמר, בשולי העניין הזה אמר עוד משהו, שאני לא בטוח שעמנואל קאנט אמר אותו, או ליתר דיוק אני בטוח שהוא לא אמר אותו. הלל אמר דבר, שיש לו גם נסיבות וגם איזושהי תוספת קטנה. קודם כל, מה היו הנסיבות? הנסיבות היו נסיבות של שוויון. אני בא ואומר, אני מוכן לקבל אותך, אל תעשה מה ששנוא עליך, אל תעשה חברך, בזה אני מקרב אותך ולא מרחיק אותך. אמרנו שלפעמים העיקרון של עמנואל קאנט יכול להתפרש גם לשלילה. אני יכול, גם אייכמן להשתמש בו, יכול לבוא ולהגיד, כן, אני רוצה זה, אני רוצה שכולם יתנהגו לפי חוק כללי, אבל החוק הכללי יכול להיות חוק מרושע. הלל בא ואומר, אתה מתקבל אלינו, והדבר, התוספת הקטנה שהוא הוסיף שם, זה התוספת הידועה של וידך, השאר זה פירוש ההוא, וידך זיגמור. כלומר, אנחנו לא יכולים בשום פנים ואופן להעמיד את התורה באמת על רגל אחת. אנחנו, מותר לנו משיקולים דידקטיים, משיקולים פילוסופיים, לדבר על כלל חשוב ולהתווכח מהו הכלל הכי חשוב. אבל יש תמיד את הפירוש, אנחנו עם הספר, עם התורה, יש את ה... אני רוצה לסיים במה שמבחינתי לפחות זה מהווה אתגר מחשבתי. אני מאמין באמונה שלמה שמול הנאצים היה צריך להילחם בצורה הקיצונית ביותר, בגלל שזה באמת, איך אומרים, לא צריך להוסיף מילה מיותרת. אבל מצד שני, זה מוגבל לזמן המלחמה.
המאבק נגד הגזענות הוא מאבק שנמשך לאורך כל הדרך לקחת את היחס של הלל, לתת לו את המשמעות שהרחבתי בה, ולהתייחס בדרך הזאת לאומות העולם, לקחת את עמנו לכאן שזה הישג מה שהוא עשה, ולא כאן המקום להסביר את מלוא העניין, אבל הוא לקח את עולם המוסר וקידם אותו. נכון שאפשר לקחת את זה גם למקומות רעים, בוא נעזור לו, זה אני חושב שצריכה להיות תרומה שלנו בגזענות, לפי מה שהלל עשה. יש רגעים שיש זה, יש רגעים שצריך להילחם, יש רגעים שצריך לדבר. כל אחד יחליט את ההחלטות שלו. אני רוצה לסיים בקטע, אני לא יודע אם הוא מפורסם, אני כבר לא יודע כלום בעצם, של נתן אלתרמן, שכתב במוצאי מלחמת העולם השנייה, שהצבא הרוסי נכנס לגרמניה המזרחית, רוסיה מה שנקרא, והוא מתאר שם את הדמות הציורית, ברון שמיד, שזה שהוא שומע פתאום חטפים, הוא לא מאמין למשמע אוזניו. אומר אלתרמן כך, אלתרמן היה יהודי חכם, ברון שמיד, אני מדלג על זה כמובן, בחלון מביט, ואומר לשכניו הברון שמיד, מה הרעש הזה אזרחים? כנראה באמת תותחים, טרח, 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 ברון שמיד מזדקף ושומע, טרח, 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 משכנע, מאוד משכנע, אני מדלג, כי אותם תותחים בקולם המתיח מוכיחים לברון בנחת את אשר לא יכלו לברון להוכיח, שימו לב, כל אוצרות השירה, שיר והאתיקה יחד, האתיקה, מבינים מה הוא קורא, כי אותו הברון הוא אמון כנהוג, הוא למען חונך, גם על קאנט, גם על רוח דווינצ'י, אך מאוד מכבד הוא תוספת נימוק של תותח בין 16 אינצ'י. אז זה, גם מי שמתבסס על הציווי הקטגורי לבדו, לא, היה ויכוח גדול עם אייכמן, שהשתמש בציווי הקטגורי של קאנט בניסיון להצדיק את עצמו, או ליתר דיוק לגלגל את האחריות למישהו אחר, אז היה ויכוח גדול אם זה, על תורת המידות של קאנט ראויה או לא, אני חושב שהיא ראויה, היא מאוד ראויה. לפעמים צריך להוסיף את נימוק התותח, כמו שאומר אלתרמן, ולפעמים צריך להוסיף את הדיון נוסח הלל הזקן של הדיון של הפרשנות של ואידך זה יגמור, ואני מסיים בסיסמת המשך ואידך זה יגמור. תודה רבה לישראל. אנחנו עוד לא סיימנו. תודה רבה. תודה רבה. מי שנציג אותו, אני רק אומר שהאירוע הזה מתקיים מדי שנה, שנה שעברה בגלל הקורונה לא היה לנו, אני חושב, אבל אנחנו כבר כמה שנים מקיימים, אנחנו מדשת ירושלים, ומרכז מורשת דגל שמארח אותנו כאן, מקיימים את האירוע הזה כבר במסורת רטיפה כבר כמה וכמה שנים, והדובר הבא, שהוא איש חינוך ויוצר, וכאן מנהל פיתוח התוכן של מרכז מורשת בגין, שבמסגרת עבודתו גם עוסק במחקר השואה, בדגש על הצדדים והסיפורים והנרטיב שלא התפרסם בשנים הראשונות למדינה, ומה שעושים כאן בין היתר זה לעזור לחשוף את הצדדים האחרים. יוסי סווייד, מנהל פיתוח התוכן של מרכז מורשת בגין, מדבר על הגבורה החרדית במרד גטו ורשה. יוסי, בבקשה. טוב, תודה רבה. שמי יוסי סווייד, מנהל פיתוח התוכן של מרכז בגין. וככה לפתיחה אולי אסביר מה בכלל הקשר שלנו, של מרכז בגין, לתחום הזה של מלחמת העולם השנייה והשואה. אז הדברים הם אומנם
לא באמת נחקרו ולא נחשפו במשך שנים רבות, אבל בשנים האחרונות, ככל שאנחנו יותר ויותר חופרים בתחום הזה, אנחנו רואים שיש הרבה מאוד קשר לדברים. ואנחנו כמובן מטבע היותו של מנחם בגין, מי שהיה נציב ביתר פולין האחרון, או אחד לפני האחרון, שלמעשה עשה את המעבר שלו מוורשה המופצצת לווילנה ומשם לכלא הסיבירי ולארץ, אז כמובן יש לנו הרבה מאוד קשרים לתחום הזה ולמחקר שמתעסק בכל הנושא הזה של השואה. וכמו שגם נאמר, אנחנו מתעסקים הרבה מאוד בנרטיבים שלא דוברו, שלא סופרו עד היום, וזה מה שאני רוצה טיפה לחשוף בפניכם. במהלך המחקר שלנו למעשה אנחנו ראינו, נחשפנו לדברים חדשים שלא ידענו, לא הכרנו אותם קודם, והביאו אותנו לגילויים מאוד מעניינים. אני אשתדל בקצרה וככה לעניין ולחשוף את זה בפניכם. אבל לפני כן אולי טיפה בכל זאת עלינו, כי מה שאני הולך לספר הוא קשור גם לתחום שלנו. וזו דוגמה למעשה להכרה מאוחרת באיזשהו נרטיב היסטורי. מה שהולך להראות לכם עכשיו זה השתלשלות העניינים מתום מלחמת העולם השנייה ועד ימינו בתחום של זיכרון האצי. שמעתם על מחתרת האצי, הארגון הצבאי היהודי בהובלת פאוול פרנקל. אז אנחנו נתחיל... סליחה? דגלים שחורים. דגלים לא שחורים, דגלים מעל הגטו. דגלים שחורים זה התנועת מחאה של... אז אנחנו רואים פה, אתם מכירים את השטר ה-20, כולם פה באולם, אני מניח, מכירים אותו. אבל מה מתואר בו? אתם יודעים? יש בו אירוע שמתואר בו, גם מבחינה ויזואלית וגם מבחינה טקסטואלית. הדמות היא כמובן משה שרת, משה שרתוק, והנאום הקטן שמצמידים ליד כל דמות, הוא נאום שהוא נתן בשנת 1949 בבניין האומות המאוחדות בניו יורק, כאשר הניפו לראשונה את דגל ישראל. וככה הוא אומר, מגן דוד זה אשר נשאנו עמנו באלפי שנות הגלות, הפיזור והיסורים וכולי, אשר היה לנס בכל מדודנו, אשר נהפך בידי עושקנו לאות קלון, והכוונה פה היא לטלאי, נכון? טלאי הצהוב, או בצבעים אחרים, אשר הונף ברמה בידי לוחמנו לחירות, שימו לב למילה החירות, בשדה קרב במלחמת העולם האחרונה, אשר נפרס מעל חומות גטו ורשה במרד הנואש. זה אומר ב-49, ואנחנו יודעים היום מי הלוחמים שפרסו את הדגל על פני גגות גטו ורשה, אלו היו לוחמי אצי. כן, אנחנו יודעים את זה היום מעשרות עדויות, עשרות עדויות שיש לנו בעניין הזה, אבל עוד הרבה לפניו, כן, שנת 46 כבר מחלקת ההסברה של שלטון ביתר בארץ מוציאה את החוברת הקטנה הזו שנקראת האמת על המרד בגטו ורשה, יש לי את זה עותק נאמן המקור כאן. זה למעשה דוקומנטציה מאוד מעניינת שמוכיחה שכבר ב-46 בחוברת שיצאה ביום השנה למרד גטו ורשה יש פה טענה מאוד חריפה על הסילוף ההיסטורי שלא מסופר על הלוחמים האלו של האצי ועל פועלם, לא מסופר מי הרים את הדגל על גטו ורשה, לא מסופר מי עשה את מי לחם את הקרב המשמעותי ביותר בכיכר אורונובסקה, קרב שערך בין 3-4 ימים. בהמשך לכך חיים עזר ליטאי, מכירים את הדמות, פרטיזן מגטו וילנה, למעשה מפרסם את הספר מצדה של ורשה שנת 1963, ובו זה כבר ספר, זה לא חוברת, הוא ממש מגולל את כל אירועי הארגון הצבאי היהודי. ורק ב-2009 משה ארנס, שהיה פרופסור משה ארנס, שהיה שר הביטחון, מוציא, כמובן זה היה אחרי שהוא היה שר ביטחון, כן, מוציא את הספר הזה, דגלים מעל הגטו. בספר הזה כבר אנחנו מעורבים מרכז מורשת מנחם בגין, אנחנו תומכים בספר הזה ובמחקר ועוזרים לנו מה שאנחנו יכולים. והספר הזה הוא לראשונה מחולל באמת מהפך תרבותי. הספר הקודם של עזר לא חדר את המיינסטרים של עולם המחקר ולא חדר אל העולם התרבות, אבל הספר של משה ארנס כבר עשה מהפך, אולי השם שלו, אולי הדמות שלו שידועה כבעל אינטגריטי מאוד גבוה, הביא לדבר הזה. צריך אבל לזכור שגם משה ארנס הוא לא היסטוריון, כן? הפרופסורה שלו היא באווירונאוטיקה, כן?
אבל הספר שלו בכל זאת מעורר עדים, ובשנת 2013 אנחנו רואים כבר את השירות הבולאי מוציא בול עם דמותו של פאבל פרנקל, דמות שאגב לא ידועה, מבחינת, אין צילום שלה, יש רק קלסטרון שיזם פרופסור ארנס, קלסטרון שנעשה על ידי עדויות, כדי לנסות להבין איך היה נראה מפקד האצי, ואנחנו רואים פה כבר את השם המפורש של האצי, ואנחנו רואים את הדגלים מעל הבניין שלהם במורנובסקה 7, ולמעשה סנונית ראשונה של הכרה בסיפור שלהם, 2013. 2015 כבר עיריית רמת גן חונכת כיכר האצי, ואם תראו כתוב שם פאבל פרנקל, ופרנקל ניהל את הקרב המרכזי של מרד גטו ורשה, בכיכר מורנובסקי, ויש פה באמת, אתם מכירים את זה, זה ליד הבורסה ברמת גן, מי שמכיר. ו-2017 כבר מופיע סרט, אנחנו רואים חדירה לתרבות, סרט מוצלח שנקרא ונזכור את כולם סימן שאלה, הגיבורה שם זו ז'וטה הרטמן, אחרונת לוחמות האצי שנותרה בחיים, אתם רואים אותה פה בצעירותה בתקופת המלחמה ובשנותיה האחרונות, אתם רואים אותה בכנס בבית לוחמי הגטאות בשנתה האחרונה שהיא הוזמנה לראשונה בחייה להדליק משואה, אוקיי? עד אז, לפני כן, כאשר הבנים שלה חקרו במוזיאון לוחמי הגטאות מי זו ז'וטה הרטמן, הם נדהמו לראות שהיא כתובה שם ברשימות שלהם כמי שנספתה במיידנק. כן? והבנים שלה רואים את זה, וזה אולי רגע המשבר, רואים את זה בסרט, זה ממש מצמרר, איך הבנים שעד עכשיו רק שמעו סיפורים של האמא כל הזמן, פתאום הם נוכחים לראות שבאמת הייתה פה איזו מחיקה מסוימת, היה איזשהו ניסיון להעלים איזה סיפור, כן? אבל ז'וטה הרטמן זכתה בסופו של דבר להדליק את המשואה, ורק ב-2017 פרופסור חווי דרייפוס, שהיום נחשבת למובילת המחקר בתחום של גטו ורשה ובכלל של השואה, מוציאה את הספר שנקרא הסוף. זה ספר שמתעד את גטו ורשה ואת המרד, והיא למעשה הראשונה, החוקרת הראשונה, ההיסטוריונית הראשונה, שנותנת במה בארץ מחקרית, שיש בה שוויון בין האייל, הארגון של אני לויץ', לבין האצי, הארגון של פאבל פרנקל. והדבר הזה הוא כמובן, יש לו תוצאות מרחיקות לכת, במרץ של השנה 2021, יד ושם משנים את התערוכה שלהם, תצוגת הקבע, כן, אחרי הרבה מאוד שנים שזה לא נעשה, ואתם יכולים לראות את דמותו של פאבל פרנקל, אתם רואים אותו כאן, אתם רואים את הכרוז של האצי, כרוז המרד של האצי, כל המוצגים האלה שלא היו נוכחים או שלא היו נוכחים באופן כל כך ניתר, וזה רק השנה. תחשבו כמה שנים לקח להגיע להכרה ציבורית בעניין שכזה, אנשים שסך הכל כן נתנו את החיים שלהם בשביל הדבר הזה. מה היה ברור? פאבל פרנקל? הוא נהרג בקרב. נהרג בקרב. לא, אני לבד שנהרג במקום אחר, במילה 18. פאבל פרנקל בכיכר גז'יבובסקה. אחריו. גם במרד, אבל אחריו. אוקיי, אז מבחינת צדק היסטורי, חווי דרייפוס עושה צדק היסטורי עם עוד מגזר מאוד חשוב, לא רק עם האקסי, אלא למעשה עם תושבי גטו ורשה. התושבים עצמם, ההמונים היהודיים, שאנחנו רגילים לראות את התמונות, הם גיבורים לא פחות. למה? 35,000 שנשארו מתוך 450,000 שהיו בהתחלה, או אפילו כמעט קרוב לחצי מיליון, כן? 35,000 שנשארו בגטו, למעשה כולם כאחד, אני לא אומר פה על דיוק של 100%, אבל רובם המכריע, מחליטים למרוד, מחליטים להיכנס לבונקרים ולא לציית להוראות של הנאצים. וזה חווי דרייפוס אומר, זה היה גרעין המרד, ההתגוננות הפסיבית. וההתמרדות בפני השלטונות, שהם לא מוכנים לצאת ולא מוכנים להתמסר לשבי. וזה למעשה גם לפי טענתה, מה שהביא את הנאצים בסופו של דבר לשרוף את הגטו, הם לא הצליחו להוציא את היהודים משם, 35,000 יהודים מתחבאים, בבונקרים באמת מתוחכמים מאוד, לא מצליחים להוציא אותם. אז כן, אז חווי דרייפוס עושה צדק היסטורי גם עם האצי, אבל גם עם תושבי הגטו, היהודים הרבים שנשארו שם, ולמעשה מרדו בעצם ההתנגדות הפסיבית שלהם. אבל יש איזה מגזר שעדיין, גם שם, עדיין לא בא על מקומו בשלום לפי דעתי.
וזה המגזר שעליו אני רוצה לדבר היום, כמובן לא עושה את זה בהירוך, וכמובן זה רק דוגמאות קטנות מתוך כל הדברים שקיימים, אבל דוגמאות מספיק חזקות כדי אולי לסבר את האוזן. מי יספר על הגבורה החרדית? אז אנחנו יודעים שהחרדים, בהרבה מובנים, הם הראשונים לציון, הראשונים לציונות. בשנת 1700 כבר יש עלייה ראשונה ארצה. כן? מי עולה ארצה ב-1700? רבי יהודה חסיד. הוא מתחיל את המסע עם 2500 איש, יהודים. שאגב, אז בכל העולם יש בסך הכל מיליון יהודים, אז מדובר פה באחוז יחסית גבוה של יהודים. כן? הם עולים לארץ ורק 1,000 מגיעים. 1,000 מגיעים לירושלים, רבי יהודה חסיד נפטר ממש יום למחרת לפי המסופר. אבל כן, 1,000 איש מכפילים את הכמות של יהודי ירושלים. היו לפני כן 1,000, מגיע רבי יהודה חסיד עם עוד 1,000, ואז יש 2,000. תחשבו, זו קפיצה כזאת עצומה במספרים. אחרי זה עליית רבי מנחם מנדל מויטבסק, מגיע ב-1777, סליחה, כן? אחריו תלמידי הגר"א, 1800. 1840, כבר יש לנו, רגע, אבל לפני כן, תראו מה אומר על זה רבי דוד בן גוריון, כן? רבי דוד. מכל הרבנים יצא לי רבי. הוא לא היה שמח לשמוע את זה. דוד בן גוריון. כן, הוא אומר, אני קורא את הקטע המודגש, עליית בילו לא הייתה הראשונה. אנו רגילים לדבר בביטול על היישוב הישן, שהתקיים בארץ לפני תביעת המונחים חיבת ציון וציונות, כן? אבל עליות אלה, עליות של בודדים, של קבוצות שלמות, היו כרוכות בקשיים וסכנות הרבה יותר גדולים מהעליות החדשות שאנחנו רואים בהן התחלת המפעל הציוני. מדרשה ומסירות וגבורה עליונה לעלות לארץ ולחיות בה וכולי, ראויים להוקרה ולהרצה מצידנו. כך הוא מדבר על אותם העליות הראשונות באמת, כן, העליות הקודמות. את זה הוא אומר ב-52, בספר שהוא מקדיש לפתח תקווה, לעין המושבות. ואתם רואים את עד כמה הוא למעשה מכיר בדבר הזה, שאותם הרבנים שעלו בתקופות כל כך מוקדמות, הם שהניחו את המסד לכל המפעל הציוני. הדמות הזאת אתם מכירים, אני מניח, רבי יהודה אלקלעי, 1840 מתחללות עלילות דם בדמשק, כן, פרעות דמשק, ורבי יהודה אלקלעי מוציא ספר, מנחת יהודה, והוא אומר שם, אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, רבי אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה, נגאלים, ואם לאו, אין נגאלים. אמר לרבי יהושע, אם אין עושים תשובה, אין נגאלים, אלא הקדוש ברוך הוא מעמיד להם מלך, כשגזרותיו קשות כהמן, וישראל עושים תשובה. וזה הציטוט מהגמרא, כן? אבל על זה אומר רבי יהודה, קלו כל הקיצים, ואין הדבר תלוי, אלא בתשובה. הגענו לנקודה, הוא אומר, רבי יהודה הלכלה, הגענו לנקודה, שאם לא נעשה תשובה, ומה זה תשובה? זה לא לחזור בתשובה לפי הרב הלכלה. התשובה היא לחזור לארץ, לשוב לארץ. זה גם מתקשר לי לבגין, שאביו תמיד לימד אותו, שלארץ ישראל לא נוסעים ולא הולכים ולא מטיילים, לארץ ישראל שווים. לשוב, לא אומר לשוב לארץ ישראל. אז התשובה הכללית, דהיינו תשובה לארץ, כמו שכתוב, שישוב ישראל לארץ, הקדוש ברוך הוא יחזיר שכינתו לציון, ואם אין עושים ישראל תשובה לארץ, אין נגאלים. 1840. 1940, 100 שנה לאחר מכן, ידיעה בעיתון הבוקר בישראל, סקן הרבנים בוורשה, הרב יצחק מאיר קנל, נאסר על ידי הנאצים, הדרושים בני פדיון 250,000 מרק. גם הרב זמבה, מגדולי הרבנים בפולין, נאסר לאחר בדיקה קפדנית בביתו, ושוחרר אך זה מקרוב. נוגסי הגסטאפו הוציאו מביתו כל שווה כסף. יש לנו תמונה של שני הרבנים האלה, הרב יצחק מאיר קנל, שהיה למעשה חסיד גור, והיה נחשב סקן רבני ורשה, וסגן נשיא של אגודת רבני פולין במשך שנים מאוד רבות, דיין ומורה צדק, דמות מאוד מוערכת בעולם הרבני הפולני ובכלל, והרב מנחם זמבה, שהיה גם מגדולי הרבנים החרדים, שניהם החזיקו בתפיסות אנטי-ציוניות לפני המלחמה, אוקיי? אבל שניהם גם שרדו את המאסר הזה שעליו מדובר ונפדו וחזרו לגטו ורשה והמשיכו לפעול כל התקופה, כל חייהם המשיכו לפעול בסתר נגד הגזרות ותכף נראה גם מה עוד הם עשו. קודם כל הרב קנל, מי זה הדמות הזו? בוא נראה אם תדעו, הדמות שבתמונה זהו עמנואל רינגנבלום,
מנואל רינגלבלום, ההיסטוריון של גטו ורשה, היסטוריון מטעם עצמו, כלומר הוא לא מונה על ידי אף גורם, הוא לקח על עצמו משימה ואסף סביבו אנשים, בין 50 ל-100 איש היו מלקטים כל פריט מידע ארכיוני, כל פיסת מודעה או כרטיס או בון, כל מה שהיה ואספו את זה, אספו את זה בארכיון, שבסופו של דבר גם מוטמן בקרקעית הגטו ונחשף לאחר המלחמה, שניים מתוך שלושת הקדים נחשפו. אז ככה הוא מספר על הרב קנד, בהזכירנו פטירת רבנים ורבים, פה רבים, יש להעלות לו רק את זכר מותו הטרגי של הרב של ורשה, הרב קנל, תראו איך הוא מתייחס אליו כהרב של ורשה, כן? הרב הודיע לבני ביתו, שאם יבואו לקחת אותו לאום של הפלאץ, שזו הרי כיכר השילוחים, אתם מכירים את המקום הזה, זה המקום שממנו שילחו את, את יהודי ורשה לטרבלינקה, כן? אם ייקחו אותו לשם, יגלה התנגדות כדי שיירו בו, ויהרגו ויובא לקבר ישראל, ואומנם כך היה. כאשר גררו את הרב לעבר הקרונות, התנגד, נורא ונהרג. הדמות הבאה, מי זה הדמות שבתמונה? כוונה לא שמתי שמות, לראות אם אתם בקיאים. זהו הלל זיידמן. הלל זיידמן גם היה מנהל ארכיון בוורשה, אבל הוא היה המנהל הרשמי של הקהילה. לוורשה היה קהילה שהייתה מנוהלת על ידי אנשים שמאושרים, על ידי השלטונות הנאצים. וחלק מהדברים שהם עשו שם זה ארכיון, היה ארכיון מאוד מאוד גדול של הקהילה היהודית בוורשה, שאותו ניהל הלל זיידמן, של מי הטלפון שמפריע לנו? אז הלל זיידמן הזה, כן, הוא למעשה מנהל הארכיון, אבל מה שקורה זה שהארכיון שלו למעשה כולו נשרף על ידי הנאצים, ולא נשאר ממנו דבר. מה שכן נשאר, זה רק הספר שהוא הותיר, זה ספר שנקרא יומן גטו ורשה, הוצאה די נדירה, קשה מאוד למצוא את זה היום, אבל אני השגתי, ופה הוא למעשה לוקח את היומן שלו שהוא כתב במהלך האירועים עצמם, ומוציא ספר אחרי השואה, תחילת שנות ה-50, הוא מוציא את זה בארצות הברית, בעברית וביידיש, אבל הספר הזה, מבחינה מחקרית, לא זכה להרבה עניין. לא הרבה בדקו אותו, לא הרבה חקרו אותו, וממש יש מיעוט מידע על הדבר הזה, בעיניי זה מוזר. כשבדקתי את זה אז אמרו כשהוא במהלך הכתיבה, הוא למעשה לקח את היומן שלו והוסיף עליו עוד דברים מהזיכרון, וזה דבר שפוגע באמינות, בקרדביליטי של הדבר, אבל בסופו של דבר עברתי על כל היומן, ואני חושב בהשוואה למקורות אחרים, היומן הזה הוא די מהימן. וכך אומר הלל זיידמן, הרב יצחק מאיר קנל, הרב הוורשאי הישיש, בין ה-82, אחד הפעילים החרוצים שבין רבני ורשה, סגן נשיא אגודת פולין, הרבנים בפולין, אגודת הרבנים בפולין, נחטף היום והובא אל האום של הפלאץ. פה אנחנו מדברים פה על הגירוש הגדול, האקציה הגדולה, כן? שמתרחשת ב-42, קיץ 42. כפי שהתברר, גילה הרב הישיש התנגדות, הוא ניסה לחטוף את האקדח מן החייל הגרמני ששמר עליו. מובן שנורא ונהרג במקום, אבל את מבוקשו השיג, לא נתן עצמו לגירוש, ובא לקבר ישראל. בגטו מעורר מעשהו של הרב דרך ארץ, כלומר, להבנתי, הוא מהווה דוגמה. אבל יחד עם זה גם פחד, משמע ששם, במקומות הגירוש, אין שום תקווה. אם עלה כך, לא היה הרב הישיש והחכם, הוא שיהיה כפי שהתנהג, מעתה, אפסו האשליות. זאת אומרת, המעשה של הרב, של ההתנגדות, הביאה להכרה בקרב כל היהודים בגטו, כי זה היה הרב שלהם, הרב של ורשה. הרב מתנגד לגירוש, מתנגד ונהרג, ומובא לקבר ישראל. עד לא מזמן לא ידעו בכלל על הקבר הזה, אבל זה נשאיר לסוף. בואו נראה מה עוד הוא אומר עליו, שזה דבר מעניין. בינואר 43, שזה ממש לקראת המרד הקטן שפרץ במרד גטו ורשה, היו שני מרידות, מרד בינואר ואחרי זה באפריל. זה לקראת המרד הקטן. כך הוא אומר, היו הרבה אנשים שנתנו כסף בחפץ לב לוועד ההתנגדות. הרבנים הטילו על עצמם מס למען הוועד. זאת אומרת שרבני ורשה משלמים כל אחד מכיסו למען ההתנגדות. התנגדות זאת אומרת נשק. ראיתי אצל הרב זמבה אישור על 17,000 זהובים ששלח לוועד ההתנגדות. סכום מאוד גדול.
מאיפה היה כסף? אלו כספים של קהילה, אלו כספים של חסידים, של חסידים, אלו כספים של נאספים, כן? זה סכום מאוד גדול של כסף. יום לאחר מכן, אומר הרב מנחם זמבה, היינו צריכים להתנגד, אבל השלנו את עצמנו בדמיונות שווא. עם חכם ונבון, ניטל ממנו שכלו. שגינו קשה בשעה שחשבנו את אויבינו לטיפש, ואת עצמנו לחכמים גדולים. צריכים היינו להבין מלכתחילה שאותו רשע מבקש לעקור את הכל, ועכשיו אנחנו חייבים להתנגד. אסור לנו להסגיר את עצמנו בידי האויב. והוא מוסיף על זה, יש דרכים שונות לקידוש השם. אילו הכריחו כיום את היהודים לשמד, אפשר היה להינצל על ידי השתמדות, כמו בספרד, בשעת גזירת תתנו. הייתה מיטתנו כשלעצמה, מבחינת קידוש השם. הרמב״ם אומר אפילו שבשעה שיהודי נהרג משום שיהודי, הרי זה בלבד קידוש השם, והלכה כמותו. אבל היום, מה ההבדל בין אז להיום, לפי הרב קנה, לפי הרב זמבה, סליחה. כיום הדרך היחידה לקדש את השם היא התנגדות מזוינת בפועל. כי אין מוצא ליהודי, זה לא שאם עכשיו הוא יהפוך לנוצרי, או ישתמד, אז יצילו אותו. ואז המוות שלו היה קידוש השם. היום, ברגע שאין את האופציה לברוח מהיהדות, לפי הרב, אז זה לא יעזור, אין שום דרך אחרת לקידוש השם. למות סתם זה לא קידוש השם מבחינתו. אלא רק אם אתה מתנגד למוות שלך. וזה המהפכה שבדברים שלו, דברים שלא ידועים כמעט בציבור. ואחרי זה יותר מאוחר, כאשר הוא מגיע כבר לקראת המרד הגדול, באביב, הרבנים ובהם הרב זמבה, שרבים שאלו בעצתם, כי הנאצים כבר נתנו הוראות להתאסף ולנסוע למחנות העבודה של יד לובלין, כן? ציוו גם כן, כמו ועד ההתנגדות, להישאר במקום. וקודם אמרתי לכם שהציבור לא זז ולא עזב את הגטו. עכשיו אנחנו רואים למה הוא לא זז ולא עזב את הגטו. כי הייתה הוראה, גם ועד ההתנגדות וגם הרבנים של ורשה, שגברה תעמולה בגטו לנסוע, בייחוד האנשים שרעבו ולא היה להם אמצעים. הרבנים החליטו לייעץ לאוכלוסייה היהודית לא לנסוע. וכאן אתם רואים ממש את השורש של ההתנגדות הגדולה שהייתה ממש כמה שבועות אחר כך, כמה ימים אחר כך. יש לי צמחים שצריבים אותם עם הצמח הזה, שהוא כתב את זה אחרי שהוא ניצל. כן, יש עוד עדויות, למשל העדות הזו. עוד עדות שאתם רואים שניתנה על ידי לייב ויינפלד, אם אני לא טועה, אל תתפסו אותי במילה. זו עדות שהוא מביא ממש ב-46 בעיתון הצופה, והוא מספר על שאלת הנקמה. כן? אם מותר לנקום עבור המוות של היהודים שהם ראו מול העיניים. והוא מדבר פה עם הרב שימשון שטוקהמר. אתם מכירים את הדמות הזו? עוד אחד מגדולי רבני ורשה. שהרב שימשון אומר שאסור לנקום, אבל הרב זמבה אומר לו, חייבים לנקום. אם תראו, תלכו לסוף, מלחמת, הפסקה האחרונה, מלחמת מצווה היא, במלחמה כזו, מצווה בנקמה, נקמה במסירות נפש, בקדושת הדעת והרצון, נקום. כך הוא מעין ששומע הרב זמבה מתבטא כלפי הסוגיה הזאת. והרב זמבה בעצמו למעשה ממשיך עם הפעולות שלו, ובמרד עצמו מוצא את מותו כאשר הנאצים שורפים את הבניין שבו הוא נמצא, והוא מנסה לחצות אותו לכיוון השני, לעבר השני של הרחוב, לבית שעדיין לא עולה בלהבות, אבל שם הוא נורא, נורא ברחוב, והחסידים שלו תופסים את הגופה שלו וקוברים אותו מהר במהירות, באופן של ממש פעולה שבעצמה הירואית, קוברים אותו בחצר הבית שלו, קופצקה 4, שם הוא נקבר. זה עיתון חירות שיוצא בארץ בשנת 56, והוא מתאר דבר מופלא. נעשו חפירות באותו אזור בקופצקה 4 בוורשה, ונמצא קברו של הרב זמבה, 56, כן? כמה שנים אחרי. ומה שקורה זה מעלים את עצמותיו לארץ, ופה הוא זוכה לקבר, ואפילו שהוא מגיע, אם תסתכלו על הסוף, על הסיפה שם, הכנסת כיבדה את זכר הרב, הכנסת כיבדה אתמול וקימה את זכרו של הרב מנחם זמבה, השם ייקום דמו, שארונו הובא לקבורה בירושלים. הרב נורוק הזכיר את המנוח בדבריו בהצעה לסדר יום וכולי וכולי. זהו קברו.
הצילום שלי לא מוצלח מבחינת האיכות, אבל זה, זו המצבה שלו, בהר המנוחות בירושלים. רבי מנחם זמבה, קידש השם בחייו ובמותו, נהרג בהפצצת גטו ורשה בניסן תשע"ד, והתמותיו עלו לקבורה על הקודש ירושלים. אז הרב זמבה זכה לקבר ישראל, זכה לקבר ישראל. אבל מה לגבי הרב כנל, שאיתו התחלנו? הרב כנל, עד עכשיו, לא ידעו איך הוא קברו. אתם מכירים את בית הקברות הגדול בוורשה, זה נקרא אוקופובה, זה בית קברות עצום בגודלו ורחב ממדים, וחיפשו בו, חיפשו את הקבר של הרב כנל, כי ידעו שהוא הובא לקבר ישראל, אבל לא מצאו. וממש בתחילת השנה, הבן אדם הזה נקרא רמיוש סוסונובסקי, והוא מנהל בית קברות אחר בוורשה, בית קברות יהודי אחר בוורשה. יש עכשיו צנע של יהודים צעירים בפולין, צאצאי גזל, איך זה נקרא? צאצאי ישראל, זרע ישראל, שמתחברים מחדש ליהדות שלהם. והחבר'ה האלה עושים עבודה, הם מנהלים את בתי הקברות, הם עושים שם חיפושים, הם ממש מנסים להקים מהאפר, לראות את כל פיסות ההיסטוריה שנותרו שם. ותראו מה הוא מצא. הוא מצא חתיכה קטנה של סלע או של אבן, וכתוב עליה, בן רבי, כן, בית רש, בן רבי משה אהרון כנל, שזה אבא שלו, דיין ומורה צדק, דפו של קנטי, של קהילתנו, נפטר בכ"ח אב שינבט, שזה תשב. בדיוק המידע שיש לנו עליו, אחד לאחד, נמצא ככה זרוק על הרצפה. וזו המצבה של האבא שלו, משה אהרון כנל, רואים את זה מהצד השני, ככה זה נראה. והם למעשה באפריל של השנה, על הקבר של אבא שלו, שמו את הלוח הזה, וכתבו על יד אביו, הרב הגדול, רבי יצחק מאיר ורבי משה אהרון כנל, דיין מורה צדיק בוורשה, שנפל על קידוש השם. זאת אומרת שהרב נקבר ליד הקבר של אביו, כן? זה אני שם, מנחה שם הקבוצה של בני נוער צעירים עם הרב קלמנזון, יצאנו לשם למשלחת ביוני האחרון, היינו המשלחת הראשונה שהגיעה לקבר הזה. אנחנו הראשונים שפקדו את הקבר אחרי שגילו אותו. אז עכשיו ליד נקודות המסע האחרות שיש באוקופובה, למשל מיכאל קלפיש, לוחם הבונד, או מריק אדלמן, ששרד, כן, חי עד 2009 וקיבל שם קבר, ואין קבוצה ישראלית שלא עוצרת ליד הקברים שלהם, לספר את הסיפור של מרד גטו ורשה, שהם היו בונדיסטים, נשארו שם בפולין, כאילו מריק אדלמן, כן? אנחנו הוספנו את הקבר של סטפן ולדיסלב, שמצא אותו מיש הארץ, חייל אצי, ואם תראו כתוב שם חייל אצל על הקבר, כן? ככה הם כתבו, וזה לא סתם, הם באמת ראו את עצמם כחיילי אצל, על אדמת ורשה. זה הקבר היחידי של לוחם אצי שנמצא, כן? והמצבה הזו היא מצבה מחודשת, אבל המצבה המרכזית בלבן זו המצבה המקורית, שמצא אותה מיש הארץ, בבית הקברות. כן? אז לצד המצבות האלה יש עכשיו גם את המצבה של הרב כנל, שראינו שהוא היה מהראשונים להתנגדות בכלל בבית ורשה. לא, לא מדובר לעלות את הארץ, לא שאני יודע לפחות. זהו, נסיים עם ציור של ארתור שיק, שהוציא אותו, ארתור שיק היה צייר מאוד ידוע, והיה גם רוויזיוניסט, פעל בארצות הברית, יליד פולין, הוא בעצמו עלה מפולין ממש לפני המלחמה, לא עלה, עבר מפולין לפני המלחמה לארצות הברית, ואם תראו את הציור שלו, הוא מתאר את מרד גטו ורשה, זה שנת 45, ואתם רואים שבציור שלו הוא ממש מתאר את הגטו כולו לוחם, כל השכבות, כל המגזרים, כולל החרדי שמאחורה שמחזיק ספר, אבל אנחנו רואים שגם הוא נמצא שם במרד, ובאמת זה אמיתי, זה נכון, אנחנו יודעים שזה נכון, באמת כולם לחמו וכולם עבדו, ועם המסר הזה אני מסיים, תודה רבה. תודה רבה.
Thank you.